בקרוב, בעונה החדשה של חתונה ממבט ראשון. זוגות יפים כמו שלא ראיתם, ואהבה שתיקח אתכם עד קצה העולם, ובלי טבעת, אל תחזור משם. אני רוצה להסביר על זוג שהוא התאמה ממש מיוחדת בעיניי, אורי ותמר. יש 4 סיבות למה לדעתי הם פשוט זוג מושלם. הסיבה הראשונה, ומאוד חשובה, שני אנשים מרשימים חזותית. סיבה שנייה, הם אוהבים לטייל. אורי הוא מדריך טיולים באנטארקטיקה, ותמר כבשה כבר חצי עולם מרוב טיולים שהיא עשתה. סיבה שלישית, שניהם אנשים מאוד מאוד שאפתנית, וסיבה רביעית, ואולי הכי קריטית, הם אנשים שלוקחים את עצמם מאוד באיטיות. הם יסודיים, הם סבלניים, הם משתהים לפני כל החלטה, והם יכולים להוציא את הדעת לכל אחד אחר בעולם, ואולי הם היחידים שיסבלו אחד את השנייה בתכונה הזאת שלהם, ולכן הם פשוט התאמה משמיים. בדקתי אם הם מתאימים, ולפי החיידקים בקקי הם מאוד מתאימים. קודם כל זה לא אורי, זה זבר. דבר שני, זבר הוא בן אדם מדהים, סופר אכפתי ורגיש לכולם. הוא שילוב של בין איש של בית ושגרה להרפתקן מגלה ארצות. האנשים האלה מתישים, סוף שבוע בשדה בוקר, טיול של ניצנה, טיול הכנה לניצנה, טיול של בית ספר שדה. מה יכול להשתבץ? אני יודע, אולי זברצ'יק יפסיק להתלונן, זה יהיה כאילו העולם יפסיק להסתובב, ותמר לא תדע איך לאכול את זה. תמר מאוד אוהבת לטייל בארץ ובעולם, ואנחנו מצאנו לה את אורי, שהוא מדריך טיולים. נכון, אבל שמי, יש לאהוב לטייל ויש לאהוב לטייל. לנסוע לחודש לאנטארקטיקה, זה יכול להיות בעייתי. זה אימור. סופש בירדן, קופצים לערבה, סופש בגילון, הולכים לראות פרחים. אולי אורי החליט שהוא רוצה להפסיק לנסוע לאנטארקטיקה ולבלות עם הפינגווינים, ובמקום זה ירצה תמיד להיות עם תמר. יש לה ערכים מאוד נוגשים שזה נוגע לאוכל שלה. היא אומנם באמת כאילו אוכלת הכל, אבל רק אם זה בכלים מקרמיקה, בגלזורות מאוד ספציפיות. הכוסות קפה צריכות להיות בגודל נורא ספציפי, אחרת לא תשתה. פלצנית. תראו, אומרים שהפכים נמשכים, אבל במקרה הזה הם די דומים. כל שבת שניהם אוהבים לנסוע מאוד רחוק ולטייל הרבה. בגדול עשינו את השביל עם שותפה נוספת, שהייתה שלפוחיות ברגליים של תמרי, שהיו באמת בגודל הרגל. רואים את המרתימים כי שניהם אוהבים לאכול. בעצם רק תמר אוהבת לאכול, אומרים להם להיות שותף לצלחת שלה. נגיד, פעם הוא סיפר לי שהוא ראה דג בנהר, אז הוא פשוט ככה צד אותו ככה, עם היד, ואכל אותו. תראו, ברור שהיא 8 רמות נעלה, אין ספק, אולי 9. אבל בסוף דברים כאלה עובדים, באמת אי אפשר לדעת, ננסה, נראה. ומה יקרה ברגע הגדול שבו הם ייפגשו לראשונה? האם זה החופה היפה בתולדות התוכנית, והאם החתן הספיק לחזור מהקוטב הצפוני? בפרק הבא של חתונה ממבט ראשון. מזל טוב, זוג צעיר. שניהם עם לב ענק ורגישים ורואים את הסביבה. חמודים ואהובים אותי. אז שיהיה במזל טוב זוג מקסים, ונצפה לבאות הרחבת המשפחה. מזל טוב אוהבים. ואורי צריך את זה. אנחנו מאחלים לכם שתנהלו את חייכם, הזוגים והמשפחתיים וכאלו. בהנאה ובנעימים ובדרך טובה. שבת שלום, ביי ביי. פשוט תהיה אבא מדהים, אני כבר עכשיו יכול לראות את זה, ואפילו מצחיק לפעמים. Ich mag euch. מה, אתם לא יודעים גרמנית? אוקיי, אוהב אתכם. תמרי ואורי אהובים, אנחנו ממש שמחים שהצלחנו להגיע ולחגוג איתכם, אנחנו אוהבים אתכם מאוד, מזל טוב. Also ich glaube ja, dass die Tamara einen großen Fehler gemacht hat. מזל טוב, אורי ותמרי, אתם הכי מתאימים. אני דווקא
חושב שהם לא מתאימים. סתם, אוהב אתכם.